יש כהן, אח שלי, בוא נלך למשחק. מה אתה עושה? הוא רואה את המשחק, אחי. פה? כן? אני וסמי עופר, אחי. הולכים לצבוע, אח שלי. יאללה. האמת שמשמח לחזור לסמי. תירגעתי לקבוצה, לראות אותה, והלוואי שתנו בראש. מבחינה רגשית. מספר 9. יש סיכוי, אולי יש סיכוי. המשחק מבאס, הרגשה קטנה שאולי אפשר לחזור, שיהיה תוצאות יותר טובות בהמשך, ושבפלייאוף הזה אנחנו ננצח לפחות ולא רק נפסיד. בעזרת השם, אחים שלי, אוהב אתכם.